שלום לכם, אני דקלה מור, נמצאת על ידי רותקה נוי שפירא. שלום רותקה. שלום דקלה. רותקה נוי שפירא היא הבעלים של סטודיו רותקה לעיצוב גרפי ומיתוג. רותקה יצאה לאחרונה עם קורס אינטרנטי מאוד מיוחד, קורס ממוקד לבעלי עסקים לעיצוב באמצעות תוכנות חינמיות שנמצאות ברשת. רותקה, ספרי לי על הקורס הזה, מה כל כך מיוחד בו? אני חושבת שהדבר המיוחד זה שהקורס הזה מאפשר לבעלי עסקים לעצב בעצמם ללא תלות, לא במעצב ולא באח ולא באחות, את המודעות שלהם, את החומר השיווקי בזמן אמת. ויותר מזה, הרבה פעמים אני שומעת אנשים שיש להם רעיון והם מדברים ומספרים את הרעיון הזה למישהו אחר, נניח למעצב, ולא מבינים אותם. ויש תסכול, אני שומעת הרבה תסכול, ובכך שהם יכולים לעשות את זה בעצמם, הם פשוט משתחררים. אני חושבת שכל בעל עסק היום חייב לדעת לעצב, והם לא יכולים להגיע. הם לא יכולים להגיע לתל אביב, הם לא יכולים להגיע לגליל העליון, והם פשוט רוצים לעשות את הקורס הזה, ואני החלטתי שזהו, הגיע הזמן, אנחנו בעידן הנכון, להעלות את הקורס הזה, לעשות אותו קורס אינטרנטי, כדי שכל אחד יוכל מהבית שלו להשתתף בקורס הזה. מה למעשה לומדים בקורס? טוב, לומדים באמת המון דברים בזמן מאוד קצר. קודם כל, בתוך תהליך העיצוב, לומדים איך למקד את המסר השיווקי, והדבר שמה שקורה זה בעצם איך לתרגם, אנחנו לומדים שפה חדשה, אז איך לתרגם את הרעיון המעולה שיש לי למשהו ויזואלי, למשהו שימשוך את האנשים, איך לבחור את התמונה הנכונה, להגיע לתמונות, איפה יש תמונות חינמיות, מתי כדאי לקנות, איך לעשות חשיבה מקורית. אנחנו מדברים המון על גופנים, לומדים בכלל שיש דבר כזה גופן שאפשר, שיש מסרים סמויים בתוך הגופנים, אנחנו לומדים גם איך להשתמש בהם נכון ואיפה יש חינמים מעולים ואיפה מתי כדאי לקנות. זה באמת תחום חדש שכל בעל עסק צריך לדעת. לומדים גם את הדברים הכי פשוטים, אבל משם הגיע הצורך. איך להיפטר מהלבן הזה מסביב ללוגו, ואיך לשלב טקסט עם תמונה. באיזה פונט להשתמש, באיזה גודל, איפה לשים את הכתב, איך לעשות שלא נסתיר את התמונה ושבאמת יקראו את הכתב. עכשיו, בגלל הניסיון שלי של באמת 15 שנה בתחום, אני יודעת מה להגיד, לעשות ולא לעשות. וזה מקצר את התהליכים, וזה יוצר עיצוב שנראה מקצועי. אנחנו לומדים איך לעשות מודעה לפייסבוק, לומדים איך לעשות מודעה שהיא לדפוס. אנחנו לומדים גם איך ליצור את התוכן לתוך המודעה, ואת כל הדברים האלה ביחד אנחנו באמת מארגנים, ובסוף יש, באמת יש הרבה תוצרים. כל התפיסה הזאת של שפה, בואי תרחיב על זה טיפה יותר. יש הרבה אנשים שחושבים במילים, והעולם הזה של העיצוב גרפי אנחנו חושבים בתמונות. ובתוך הקורס הזה אני מלמדת אנשים, ואת חווית את זה, איך בעצם להרחיב את מושג, את הדימויים שאנחנו יכולים להשתמש, איך לעשות את זה מקורי, איך לעשות את זה שזה יהיה נחשק, איך לגרום לזה בסופו של דבר שאנשים יראו את המודעה והם ירצו לעשות קליק. התרגול זה חלק מאוד חשוב בקורס הזה, איך הוא יתבצע? מה שעשיתי זה שפתחתי קבוצה סגורה בפייסבוק, נוצרה קהילה נפלאה של אנשים, מעלים לשם את העבודות, כולם רואים מה כל אחד העלה, ומתחילים להגיב. זה הפייסבוק, זה באמת המדיה החברתית הזאת שאנחנו יכולים ישר להגיב ולקבל תגובות. אז כך זה הולך להיות בקורס עצמו, וגם לאורך השבועות, וגם אחר כך. אני אומרת, זה 4 מפגשים, אבל אנחנו לא נפרדים. ממשיכים. במה שונה הקורס האינטרנטי מהקורס הפרונטלי בכיתה? באמת לא פוגשים את האנשים פנים אל פנים, וזה יכול לעזור. אבל מצד שני, יש לנו כמה דברים שהם טובים. אחד זה שבאמת לא צריך לנסוע רחוק. ואנחנו יושבים בבית, בסביבה האישית שלנו, במחשב שאנחנו מכירים. לא צריכים אחר כך לחשוב אם שכחתי את הדיסק און קי או את ה... הכל כבר נמצא, אז זה במחשב האישי. והדבר החשוב, אני חושבת שאפשר אחר כך לחזור על החומר. באמת, אפשר אחר כך, אחרי השיעור, שנדמה לנו שאנחנו כבר יודעים הכל, אבל כשאנחנו ניגשים לעשייה, אנחנו כבר שכחנו. אז יש את ההקלטות, ואפשר לעשות. רותקה, אז אם אנחנו נדע לעשות הכל, איזה עבודה תישאר למעצבים? אוקיי, אני חושבת שיש פה רווח כפול. אולי זה נשמע מוזר, אבל גם המעצבים מרוויחים. אני חושבת שהמעצב ימשיך לעשות את הלוגו, ואת המיתוג, ואת אתר האינטרנט, ואת הקטלוגים, את הדברים הגדולים. וזה מה שמעצב צריך להתרכז בו. ואת הדברים היומיומיים, שהאמת שהמעצבים מאוד מאוד מתקשים לספק את זה בקצב שבעל עסק רוצה. כי רוצים את זה מהיום להיום. כן, כי אנחנו רוצים את זה מהיום להיום, ומתוסכלים שזה לא... אנחנו רוצים את זה גם בזול. אז זה קשה קצת לספק את הסחורה במהירות ובמחיר שאנחנו רוצים. אז
אנחנו נעשה את היום-יום, בעל עסק יעשה את היום-יום, את הנוכחות היום-יומית שצריך לעשות היום, כל אחד, בפייסבוק או במדיה אחרת. והמעצב יעשה את הדברים הגדולים. רותקה, אז בואי ספרי, איך נרשמים? טוב, אז זה באמת מאוד מאוד פשוט. ממלאים את הפרטים למטה ומגיעים לאתר מאובטח לתשלום. עכשיו, מי שרוצה ומתלבט, יש מספר טלפון, פשוט תתקשרו. צריך להתקשר. אני מאוד אוהבת לדבר עם אנשים שרוצים להירשם לקורס ולבדוק מה הם צריכים. לפעמים אני יכולה לעזור בדרכים בלתי צפויות. והקורס, יש, בצד אחד יש תוכנית, אבל גם הוא דינמי. אם אני רואה שיש המון אנשים שמתעניינים שצריכים משהו ספציפי, אני מכניסה את זה לקורס. אז זה מאוד מאוד חשוב, השיחת טלפון הזאת, ועשינו שיחה כזאת לפני הקורס, וזה פשוט תענוג, ככה גם מכירים אחד את השני.